אהלן חברים, אחרי שבשיעור הקודם למדנו איך לבחור נישה, הגיע הזמן לבדוק האם היא רלוונטית. ברוכים הבאים לפרק אחד החשובים שיחסוך לכם זמן, כסף ותסכול. סקר שוק. הבסיס לכל החלטה חשובה בעסק מתחילה בסקר שוק. בתהליך הזה אנחנו בעצם אוספים מידע על הלקוחות, על המתחרים ועל מה שקורה בשוק, כדי לוודא שאנחנו לא מאמרים, אלא בונים באמת מוצר שיש לו סיכוי להצליח. ככה אנחנו בונים לנו סיכוי הרבה יותר גבוה להצליח, לחסוך כסף ולמצוא הזדמנויות שבאמת שווה להשקיע בהן. חבר'ה, זה לא שלב שאתם יכולים לדלג עליו. אז יאללה, תהיו קשובים כי אנחנו מתחילים לעבוד. אם לא שכנעתי אתכם עד עכשיו למה אתם הולכים להתעכב על זה יחד איתי, הנה כמה סיבות. סקר שוק חוסך לכם המון זמן, כי הוא מכוון אתכם הרבה יותר מהר למה שהשוק באמת צריך. הוא מונע מכם לבזבז זמן, אנרגיה והשקעה על מוצרים שפחות מתאימים, כאלה שלא באמת יש להם ביקוש. עכשיו חשוב להבין, גם אחרי סקר שוק, אנחנו לא תמיד נפגע בול. לפעמים נצטרך לדייק יותר את המוצר או את הקהל, וזה בסדר גמור. אבל כשעושים סקר שוק נכון, הסיכוי לפגוע ולהצליח גדל משמעותית. סיבה נוספת, ניתוח תחרות, להבין מי המתחרים בשוק, מה ההצעות שלהם, איך הם מתמחרים, באיזה שיווק הם משתמשים, ואיך אפשר ללמוד מהם או לשפר עליהם. כשאני מנתח תחרות, אני מסתכל על זה ברמה בינלאומית, לא רק מה שיש בארץ, אלא איך אני יכול להביא באמת מוצר או טרנד שיכול לתפוס גם בארץ. חברים, סקר שוק בארץ זה יפה והכל, אבל סקר שוק בחול זה אחד הדברים החשובים ביותר. אנחנו יכולים לקבל השראה מסושיאל של חברות גדולות, מאתרים, ובעצם להביא את זה לארץ. לפעמים יהיה לנו מתחרים רבים או בודדים, אבל אנחנו נלמד איך ליצור בידול כאשר אנחנו נכיר את השוק שלנו טוב יותר. בידול יכול להיות בהרבה זוויות, ואנחנו נדבר על זה. סיבה נוספת, תמחור נכון. אנחנו לא מנחשים כמה לקחת. אנחנו רואים בפועל מה טווח המחירים בשוק, מה הלקוחות שלנו מוכנים לשלם, ואיך אפשר להישאר תחרותיים ולהרוויח טוב. אני תמיד ממליץ לתמחר בינוני בטווח המתחרים עד גבוה, אם אתם יותר מחליטים ללכת על סטייל של חנות יותר יוקרתית. אבל בכללי חשוב שתבינו, אני רוצה שתתמחרו לפחות מעל פי 2.5, ואם אפשר פי 3 ומעלה. כי יש לכם המון הוצאות גם מהרווח. יש לכם הוצאות שיווק, הוצאות ספק, סליקה וכו'. אני רוצה שיהיה לכם כמה שיותר רווח, ובשביל למצוא מוצר כזה, צריך לבחור נישה על פי הפרמטרים שלמדנו, ולעשות סקר שוק מקיף כמו שצריך. לדוגמה, מותג זול מדי, כמו סופרסטוק, עובד על כמויות גדולות על מנת להיות רווחי. המודל הזה פחות מתאים לנו לאי-קומרס ולדרופ שיפינג, מבחינת יבוא, משקל וכו'. לסיום, כאשר תעשו סקר שוק מעמיק, תוכלו לבנות אסטרטגיה חכמה. אנחנו לא מאמרים פה. במקום לנחש מה הלקוחות רוצים, אנחנו מבינים בדיוק מה הצורך שלהם ואיך לתת להם מענה. וכשאנחנו מכוונים לצרכים האמיתיים, יש לנו הרבה יותר סיכוי להצליח. בואו נראה אם הקשבתם לי, או שאתם צריכים לראות את הפרק שוב. סתם אני צוחק. רק בשביל לחדד את הדברים. שאלה, אז מתי אנחנו עושים סקר שוק נכון? 1. לפני שבוחרים את המוצר. 2. אחרי שבוחרים מוצר או נישה. 3. אחרי שהתחלנו למכור. אני נותן לכם כמה שניות. והתשובה הנכונה היא שכולם נכונים. כי סקר שוק זה לא משהו שעושים פעם אחת ושוכחים ממנו, אלא משהו שמלווה אותנו לאורך כל הדרך. לפני שבוחרים מוצר, כדאי לוודא שאנחנו בכלל נכנסים לנישה שיש לה ביקוש. אחרי שבחרנו מוצר, חשוב להישאר מעודכנים בשוק המתפתח. במה המתחרים עושים ובמה אפשר לעשות יותר טוב. ואפילו אחרי שהתחלנו למכור, כדאי להתעדכן בשוק, לשפר ולהביא הצעה שתמיד תהיה צעד אחד לפני המתחרים. יכול להיות שתתחילו חנות והכל טוב ויפה והולך, אבל תמיד נכנסים מתחרים חדשים לשוק, ויש את המתחרים הישנים שתמיד משפרים הצעה. תמיד אנחנו צריכים להתעדכן ולראות איך אנחנו יכולים לשפר מעליהם. לצורך הדוגמה, את סטיב אני בטוח שכולכם מכירים, ואם לא, תבדקו בגוגל, לא צריך להגזים. הוא אומר משפט כזה: התקרב ללקוחות שלך יותר מאי פעם. כל כך קרוב שתוכל לומר מה הם צריכים, עוד לפני שהם יבינו בעצמם. משפט חזק ומדויק, מקווה שתיקחו אותו ביחד איתכם. מחכה לכם בפרק הבא. נדבר על סוגי סקר שוק בארץ ובחול. נתראה.